בשנת 2021 סין הגיעה לשיא במספר ההפרות שלה את השטח האווירי והימי של טיוואן כשהיא ממשיכה לבנות את הצי שלה ולאיים על עצמאותה של אותה מדינת חסות אמריקאית. ערב הפלישה הרוסית לאוקראינה זה היה נראה שסין תנצל את ההזדמנות ותפלוש לאי הטיוואני אבל חודשיים אל תוך המלחמה וזה נראה שהיא לא ממהרת לעשות את זה ומעדיפה להפיק לקחים מכישלון הפלישה הרוסית שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את אי הפלישה הסינית לטיוואן. בדיוק כמו שפוטין הכחיש את זכות קיומה של אוקראינה, כך עושה נשיא סין שי ג'ינפינג, וטוען כי טיוואן היא לא מדינה עצמאית, אלא רק עוד מחוז נוסף של המדינה הסינית, והתושבים המקומיים הם סינים ולא בני אף עם אחר, וחייבים להיות תחת שלטון בייג'ינג. הצי הטיוואני מונה 108 כלי שיט, בהם השחטות ופריגטות, וזהו צי חזק ומוביל יחסית לגודל האוכלוסייה שלה, אבל זהו צי קטן משמעותית מזה הסיני, שמונה 348 כלי שיט נכון ל-2021, בהם נושאות מטוסים וצוללות גרעיניות, תוך שהוא ממשיך לשדרג את היכולות שלו, בין אם בירי טילים היפרסוניים, או בניית מערך כטב"מי מתקדם. הכוח הצבאי העצום הזה, אמור בשעת הצורך לפלוש לאי ולכבוש אותו ובכך לשבור את המצור האפשרי על סין ולפרוץ את שרשרת האיים הראשונה. פלישה אמפיבית מקיפה של סין היא סיכון עבור עצמה לא פחות מאשר עבור טיוואן. לא מדובר רק בסיכון של הטלת סנקציות כבדות על סין והאפשרות לקריסתה הכלכלית אלא גם לאי ניצחון צבאי ולמעשה כישלון בפלישה לאי עצמו כשמלחמת התשה יכולה להימשך שבועות רבים מה שיסכן את יציבות המשטר מבית שלא יוכיח לאוכלוסייה שלו שהוא אכן מנצח בקרב ארצות הברית ובעלות בריתה באזור, בעיקר יפן חוששות מכל מצב שבו סין מחליטה בוקר בהיר אחד פשוט להוציא לפועל את אותה פלישה והן לא מוכנות לבלום אותה ניצחון סיני אומר שמשקל הלחץ ישנה כיוון, כלומר במצב שבו הן אלו ששולטות בשרשרת האיים הראשונה ומאיימות על חופש השיט הסיני, למצב שבו הלחץ עליה פוחת והיא יכולה להגביל את חופש השיט היפני או האמריקאי במזרח אסיה. בין מרץ 2021 למרץ 2022, ארצות הברית ערכה 95 תרגילים ימיים במזרח אסיה, בין אם בים סין הדרומי או בין שרשרת האיים הראשונה לשנייה. 14 מהתרגילים האלו היא ערכה לבדה ו81 מהם עם ציים אחרים. בנובמבר 2021 היא יחד עם הצי היפני ערכו תרגיל ימי ראשון מסוגו בים סין הדרומי שנועד לזהות ולהשמיץ סוללות סיניות. לתרגיל הזה צפויות להצטרף בעתיד גם אוסטרליה, קנדה, גרמניה, הולנד ובריטניה. למעשה ביולי אוגוסט 2021 בריטניה השתתפה בתרגיל ימי גדול במזרח אסיה יחד עם ציי ארצות הברית ויפן זאת עם נוסעת המטוסים שלה המלכה אליזבת אפילו צרפת שואפת להיות בעלת נוכחות צבאית ימית במזרח אסיה והאזור הופך להיות רווי בנושאות מטוסים, משחטות, צוללות גרעיניות ומערכות טילים בליסטיים או היפרסונים של כולן נגד סין וסין נגד כולן לכן זה לא פלא שערב הפלישה הרוסית לאוקראינה רבים הזהירו כי סין תנצל את הוואקום ותפלוש בעצמה לאי. הנחת היסוד הייתה שארצות הברית וצבאות נאטו כל כך יתמקדו באוקראינה וישלחו עליה סיוע כלכלי, הומניטרי וישלחו נשקים כך שיהיו להם פחות משאבים לחזית אחרת בסופו של דבר הם אולי גם ישלחו כוחות צבאיים שישתתפו בקרבות בשטח מה שיגרום לכך שרוסיה וכל צבאות נאטו עסוקים אלו באלו ועבור סין זו הזדמנות גדולה לפלוש או שמא יקרה התרחישה הפוך וצבאות נאטו לא יגיבו בכלל והמערב יטיל סנקציות מאוד מוגבלות שלא באמת עומדות להשפיע על רוסיה וזאת תהיה הוכחה לטיוואן שהנה על המערב אי אפשר לסמוך וממשל ביידן חלש לכן עדיף להם להיכנע כמה שיותר מהר, אבל גם זה לא המצב בכלל, כשהמערב וממשל ביידן הוכיחו את עצמם בעמידה לצד אוקראינה. חודשיים אל תוך הפלישה הרוסית, והצבא הרוסי למעשה נכשל ביעדים הראשוניים שלו, לא הייתה כניעה של הממשלה המרכזית, והבירה קייב לא נפלה. הצבא הרוסי חווה אבדות רבות בשטח, עם אובדן כלים צבאיים, מטנקים מנגמשים ועד מסוקים וספינות מלחמה. כשהאוקראינים ממשיכים במגמת ההתחמשות שלהם בנשק קל ולאחרונה גם קבלת נשק כבד תוך שימוש נרחב ברחפנים מסוגים שונים כדי לפגוע בצבא הרוסי שבעצמו מתגלה כחסר יכולות תקשורת בסיסיות בין החיילים, מודיעין מדויק או אפילו מורל בקרב החיילים הפשוטים שאמורים להוביל לניצחון בשדה הקרב. זרם הנשק הולך וגובר וכך גם המתנדבים הצבאיים כולל חסות דיפלומטית ומלחמה כלכלית נגד רוסיה מלחמה שהייתה יכולה להיות מקיפה אלמלא התלות של המערב בדלקים ומשאבי הטבע שלה. לעומתה לסין אין עתודות דלקים ומשאבי טבע בכמות כזאת שתאפשר גם למלא את כל צורכי האוכלוסייה המקומית וגם לייצוא. סין היא יבואנית ענק של נפט, גז ושורה של משאבי טבע אחרים. סין תחווה גם הטלת סנקציות כבדות ואולי אפילו אמברגו ימי וכמות הנפט שהיא תוכל לייבא תצטמצם במה שסכן את יציבותה החברתית. במידה וסין מחליטה לפלוש אחרי שראתה את הנכונות של המערב להטיל סנקציות על רוסיה אז היא תעשה את זה אחרי שהכינה את עצמה למצב של אמברגו ויציאה למלחמה תקשורתית. המלחמה באוקראינה כוללת גם מרכיב תקשורתי ניכר. המערב, דרך אמצעי התקשורת הממסדיים והחברתיים, תומך בצורה ברורה וחדה באוקראינים תוך יצירת מעין חזית דמוקרטית נגד המשטר הריכוזי במוסקבה הסינים ככל הנראה לא יאפשרו את המצב הזה וינסו בעצמם לנהל מלחמה תקשורתית גם כלפי חוץ ובעיקר בתוך טיוואן כשהם יפציצו את תחנות התקשורת המקומיות וישתלטו על כל תקשורת שיוכלו כדי לגרום לאוכלוסייה להיכנע, להוריד את המורל, לגרום לחיילים לנטוש את שדה הקרב ואז לנצח במלחמה אי ההתערבות של נאטו בשליחת חיילים אל תוך אוקראינה יכולה להיות עבורם הזדמנות להראות לציבור בטיוואן שהנה הם לא יקבלו סיוע ובהתאם לסיום המלחמה באוקראינה וההרס הרב במדינה להראות להם שעדיף לא להילחם מלכתחילה בגלל שמחיר התהילה לא שווה להרס בשטח. במרץ טיוואן ערכה תרגיל גדול ללוחמה אסימטרית כשנשיאת המדינה קראה לבנות שיא כתב"מים חדישים נגד פלישה אפשרית וזאת כמה שיותר מהר צי כזה חשוב ללוחמה נגד הסינים, אולם בניגוד לרוסים, הסינים מובילים בבניית כטב"מים מתקדמים, והם לומדים וילמדו את הטעויות הטקטיות של הרוסים בקרבות בשטח, וכיצד האוקראינים השתמשו בכטב"מים שלהם נגד הרוסים. שאלת השאלות היא האם טיואן תעמוד לבדה, או שמא תקבל סיוע. ברור שהיא תקבל משלוחי נשק, חסות דיפלומטית ומודיעין אמריקאי כמה שיותר מהר, אך אלו ככל הנראה לא יספיקו. ציי ארצות הברית ויפן ככל הנראה כן יעמדו ברמה כזאת או אחרת נגד הצי הסיני שבעצמו יאיים על נוסעות פוטוסים אמריקאיות עם טילי שיוט וטילים היפרסונים ואפילו איום בשימוש בנשק גרעיני. ארצות הברית תצרף גם את ציי אוסטרליה, קנדה ובריטניה למערכה ותנסה לצרף את ציי הודו, צרפת, גרמניה, הולנד ומדינות אחרות כולל קוריאה הדרומית. הבעיה הגדולה ביותר תהיה ליצור גושי סחר חלופים. שכן מלחמה על טיוואן תהיה בקלות מלחמת מכליות בים סין הדרומי כשהצי היפני והסיני מטביעים את אוניות הסחר אחת של השנייה. למרות האמונה במלחמת עולם שלישית זה נראה שבעתיד הקרוב הסינים יעקבו אחרי המלחמה באוקראינה ויפיקו לעצמם כמה שיותר מסקנות כיצד צבא שאמור להיות בעל עליונות מספרית וטכנולוגית לא מצליח להכריע צבא קטן יותר שמקבל סיוע מערבי. תרחיש שברמה כזאת או אחרת היא אמורה לעבור בעצמה בטיוואן. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על אי הפלישה הסינית לטיוואן. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.